נעבור אל ליל הציוצים של הנשיא טראמפ. טראמפ תוקף את הפלסטינים על סירובם לנהל מסע ומתן ועל כך שאינם מכבדים את רצון ארצות הברית, ולכן הוא מתכוון להפסיק להעניק להם סיוע כספי. שלום לטל היינריך, כתבתנו בארצות הברית. אז טראמפ לא מפסיק להפתיע. ארצות הברית כבר התרגלה שהנשיא שלה דונלד טראמפ מכריז על מדיניות חוץ דרך המדיה החברתית עם ציוצים בטוויטר, אבל אתמול באמת היה יום דרמטי במיוחד בגזרה הזו, כשבמקביל גם ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באום, התייצבה מול המצלמות והבהירה מה הגישה של ממשל טראמפ, הממשל האמריקאי, לגבי נושאי חוץ שונים. ונתחיל עם הפלסטינים, שמאז ההכרזה של טראמפ לגבי ירושלים מסרבים בעצם להכיר בארצות הברית כאיזשהו כוח לגיטימי מתווך בסכסוך הזה. אז בהקשר הזה טראמפ צייץ: אנחנו משלמים לפלסטינים מאות מיליוני דולרים בשנה ולא מקבלים שום כבוד או הערכה. הם לא רוצים לדון בהסכם שלום עם ישראל שהיה אמור לקרות כבר מזמן. הורדנו את הנושא של ירושלים מהשולחן, החלק הכי קשה במסע ומתן, וישראל הייתה צריכה לשלם יותר עבור זה. אבל כשהפלסטינים לא מוכנים לדבר על שלום, למה שאנחנו נמשיך להעביר להם את התשלומים המסיביים האלה בעתיד? והציוץ הזה של טראמפ הגיע שעות לאחר שניקי היילי דיברה באום עם עיתונאים, ושם היא אמרה שבמידה והפלסטינים לא יחזרו לשולחן המסע ומתן עם ישראל, ארצות הברית תשקול להפסיק את הסיוע הכלכלי לאונרה, שאגב עומד לה למעלה מ-300 מיליון דולר בשנה. הנה הדברים שאמרה היילי. I think the president has basically said that he doesn't want to give any additional funding or stop funding until the Palestinians are agreeing to come back to the negotiation table. And what we saw with the resolution was not helpful to the situation. We're trying to move for a peace process, but if that doesn't happen, the president's not going to continue to fund that situation. כן, ושממשל טראמפ מאיים, הוא גם כנראה מקיים אם לא עומדים בתנאים. כך למשל חוותה פקיסטן אתמול על בשרה עם קיצוץ של 255 מיליון דולר בסיוע צבאי אמריקאי לאסלאמבאד, וזה אחרי שהיא קיבלה לא מעט עזרות שבמידה והיא לא תמגר את הטרור שיוצא משטחה ותפסיק להעניק מקלט לטרוריסטים, כמו שאמר במילותיו הנשיא דונלד טראמפ, ארצות הברית תפסיק את הסיוע למדינה הזו. יכול להיות עד אופן מלא, אגב, לפי מה שניקי היילי אמרה אתמול. אז טראמפ המשיך, וזה לא הסתיים בפלסטינים ובפקיסטן. כמובן גם צפון קוריאה ספגה ממנו אתמול בטוויטר, לאחר שאיש הטילים הקטן קים ג'ונג און, מנהיג צפון קוריאה, אמר בנאום השנתי שלו לאומה שהכפתור הגרעיני מונח על שולחנו ומוכן להפעלה. טראמפ החזיר לו אתמול עם הרבה מאוד אש וכתב שמישהו יספר לו שגם לי יש כפתור גרעיני וששלי יותר חזק וגדול משלו ושלי גם עובד. וכמובן שהנשיא האמריקאי לא יכול לעלות על מקלדת מבלי גם להתקיף קצת את התקשורת על הדרך. אז מסתבר שבשבוע הבא טראמפ מתכוון להעניק את פרסי הפייק ניוז, להכריז על פרסי הדיווחים השקריים של 2017. זה יקרה בשבוע הבא. יש עוד הרבה למה לחכות אם ככה רק נפתחה השנה. עד כאן מניו יורק. טל היינריך, תודה רבה לך. ובאותו נושא, הפלסטינים זועמים על ציוצי טראמפ ואומרים כי לא יכנו לאיומים האלה. I would say that Palestinian rights are not for sale and we will not succumb to blackmail. There are imperatives and requirements for peace, and unilaterally President Trump has destroyed them. He has even sabotaged our efforts at achieving a just peace and getting freedom and dignity for the Palestinian people.